היי. תודה. בבקשה. תודה רבה. היי, שלום, וברוכים הבאים לברית. Deep tea pot. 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 Hey, deep tea pot. Deep tea pot. Deep tea pot. Deep tea pot. Hey, deep tea. יש לנו ג'ינגל? יש לנו ג'ינגל. אוקיי, בסדר. כן. אז נקווה שמההתחלה יהיה את הג'ינגל שלך של הסונה. יהיה. על הוואן. יאללה, אנחנו שם. פצצה. בוריס. יוסף, נעים מאוד. נעים מאוד. מה אנחנו עושים פה, בוריס? אנחנו בעצם אנחנו עושים איזה פודקאסט. מפיקים איזה פודקאסט. מילים גבוהות. עושים פודקאסט. עושים פודקאסט. כן. פודקאסט שבעצם אנחנו, זה הרעיון בכללי, נראה לי, שאנחנו נארח כל פעם מישהו, ובצורה כיפית נשאל שאלות טובות וזה. נכיר את השטנץ יותר לעומק. נכיר את השטנץ. הכר את השטנץ. כן. כל פעם ניקח איזה שטנץ, ונבין. ונחקור מקצה לקצה, נשאל את השאלות. אז בבקשה, בוריס. כן. ספר לנו. מי אתה, בוריס? בוא נתחיל אולי בשאלה הרגע הבסיסית. איפה גדלת? עלינו לארץ ב-91, הייתי בן 5 חודשים בסוף 91, ב-92 עברנו לאריאל, מרמת גן לאריאל. קלאסי. קלאסי. כל הילדות שלי. עליתם מאיפה רגע? מהקווקז, מברית המועצות לשעבר, אנחנו עלינו ואז התפרקו עלינו. ואז התפרק הכל. כן. זה היה טריגר. ידעתי לזקוף את זה לזכותך. כן. לא, היה עוד כל מיני, טסנו מארצות הברית, ואז היה את התאומים, וחזרנו משארם א-שייח עם ההורים, ואז סגרו את הכניסות של מצרים, כאילו היה כל מיני כאלה. אתה כאילו, you're the omen. כן. אוקיי, בסדר גמור, זה לא מלחיץ בכלל, בוריס. כן, בקטנה. בקטנה. אז מגיע לאריאל. מגיעים לאריאל, גדל שם. אגב, עלייה רוסית גדולה כזה, רוסית, קפקזית, לא שם. כן, לא, רוסית. עלייה, זה מהעליות הגדולות, כאילו יש 90-91, יש עלייה של מלא רוסים, כאילו מברית המועצות, ומלא נוחתים באריאל. הסוכנות היהודית נותנת קצת כסף לכל מיני, וזה, על זה שהם בכלל הגיעו. יש גם כל מיני, מלמדים קצת באולפן וזה, וכאילו קהילות, ומקבלים אותם בטוב והכל. דיברתם עברית? לא. לא. אף אחד. כאילו, אני הייתי בן 5 חודשים, לא כן, הייתי לא, אז זה. כזה, אני ניסיתי להבין. אבל ההורים שלי לא, אולי ידעו אמן כזה. כאילו, נייס. משהו, כן. בסוף תפילות, אז הם היו כזה אמן. אז זהו, אז הייתי שם. בכיתה ז' עברתי ללמוד בתל אביב, בבית ספר רוסי, במסגר, שבח מופת. בית ספר רוסי, יש שם 99% רוסים, מתכנסים מכל, פלוס מינוס מרכז הארץ, יחסית. והיינו מאריאל, מבת ים, מלוד, ראשון. זה היה שונה או שזה משהו שהכרת לפני כן? כאילו, הכרת את תל אביב ואת האווירה או ש... לא, הייתי, כאילו זה היה מהפעם הראשונה, כיתה ז', יום ראשון של זה, פעם ראשונה שאני... זה פנימייה כזה? לא. לא.
נוסע יום שעה נוסע. וחצי מאריאל לזה, וואו. בבוקר, ואז עוד אוקיי. היינו מתחילים ללמוד ב7:30 אני בבוקר. אני יודע, אני מכיר את השעות האלה. כן. היינו הנוער של היום... 5:30, אני מחכה לאוטובוס. כן, כן. כן, כן, אחי, וואו, אימא'לה. וזה אני בית ספר בשוק. של רוסים מצטיינים, אז יש שם גם מלא שעות. אתה חוזר הביתה באיזה 7-8. כן, זה כמו בישיבה, כאילו זה כמו, כן, זה כמו בישיבה, אוקיי. אז כמובן שלמדתי, בהתחלה למדתי סבבה, אבל לא, ואז פשוט הפסקתי ללכת, וכאילו היה כזה בלגן, אבל כן הייתי מצליח לעבור את כל המבחנים, זה הכל היה כאילו בסדר, אז לא... נייס. זה, התגלגלנו שם וזה. זה, היינו... אני עכשיו, אני היית אתחיל לזה. בעייתי? הייתי בעייתי, כן. כמה? כאילו, נגיד, ספר לי את הכי מופרך. וואו. הכי מופרך כזה שאתה אומר, אני לא אספר את הכי שמע, מופרך. אם אדם עושה את זה היום, אני אני לא אספר את הכי מופרך, אבל אני יכול לספר לך ש... אני רוצה לשמוע את הכי מופרך, אבל... לא, אבל זה לחפש את הזה, אני יכול לספר לך איזה משהו אוקיי, תן לי. היינו היה אז מוטו מיוזיק או משהו כזה, אורבן מוטו מיוזיק, בדיזינגוף סנטר וזה, אז היה שם הופעות של כלא 6 וכל מיני כאלה. אוקיי. אז אנחנו מאוד אהבנו את כלא 6, אני הייתי, אני וסבי, חבר שלי. סבסטיאן. היום... ראפר מוצלח, אנחנו אוהבים אותו, איש קסום. וסיקס, פתאום כאילו לחץ לנו את היד והכל וזה, והראינו לו שקנינו את הדיסקים שלו, של כלא 6, של האלבום. אז אמר, איזה כיף וזה, ואז סבי אומר, כן, זה מארנקים שפילחנו, מתיקים, מהופעה שלכם. כאילו כזה, אז זה היה אוי, לא. אוי, לא. זה היה רמת... אוי. יש... אבל אתה יודע, זה בתור איזה נוער וזה, אתה... כן. אתה עובר דברים, אתה עושה דברים במכולת, אתה עושה כאילו... לא כולם. תסתכל, הרבה. כן, האמת היא שזה נכון. כן, האמת היא שזה נכון. ברוב. אוקיי, אז אתה גדל באריאל ועובר לתל אביב ומלא אווירה שהיא שונה, אני מניח. כן, למדנו שם כאילו סוג של איך, היינו יושבים בתחנה המרכזית ברמה כזה של איזה פעם בשבוע, במקום יום בית ספר, כזה מבריזים וכאלה. והיינו מעשנים נרגילות, שותים בירה, כזה ליד מדמן, ליד החנות המיתולוגית של בגדי הראפ. עכשיו רגע, אולי שנייה באותה הזדמנות תרחיב שנייה על עשית ראפ, עשית מוזיקה. אני חושב שזה משהו נגיד שבשטנץ, כזה אולי מכירים את הדמות הפיקטיבית שלך בתור תקליטן שאף פעם לא מפציע. אבל לא חושב שכולם יודעים שאתה... איך שהגעתי לבית ספר בשבח מופת, כיתה זין, אז התחלנו לעשות ראפ 3 חבר'ה מאריאל, בגדול. סיפור מאוד ארוך בפני עצמו, אבל 3 חבר'ה מאריאל, שזה אני ועוד 2, סבסטיאן אחד מהם, ועוד רומן, שהיום הוא סוכן נדל"ן נהדר באריאל. התחלנו לעשות ראפ, היינו להקה, BMS. הופענו במועדונים כזה, בפורים אצלנו בשכבה וזה, וכולם עפו עלינו, והקלטנו שירים ובלה בלה בלה וכזה. זהו, ועד איזה כיתה י"ב, כאילו היינו בעשייה של איזה מוזיקה אמיתית, מוזיקה אמיתית, 6 שנים. אוקיי, רגע, שנייה. אני יודע גם שיש בתוך העולם הזה, כאילו, גם קצת קשרים, וקצת, כאילו, זה היה בדיוק שסצנת ההיפ-הופ, גם אז של פתח תקווה, ושל כזה שכאילו רק התחילה לזוז, אם אני טועה. אם אני לא טועה. נכון? זה היה כן, זה היה כאילו לקראת
כזה כיתה י' י"א שלי, שהיה כזה המון מעגלים של מעגלי ראפ בתחנה המרכזית וכל מיני כאלה. מה היה הסקיל הכי טוב שלך? שלי? כן. היה מוזיקאי. אני הייתי המוזיקאי, הפזמונאי, כאילו כזה שמוצא את ההוקים? כאילו... לא את ההוקים, אבל כאילו הם היו בורים לגמרי, כאילו רומן היה יכול להפיק, סבי היה יכול להמליץ, לומר זה נשמע זה, ואני הייתי כאילו, אני הייתי מדייק כזה את כולם. אז בעצם אתה המפיק. לא, למה? רומן ישב על הפרוטי לופס ועל... אוי, פרוטי לופס. קולדיט פרו וכזה, כאילו הוא היה... אתה ניגנת? כן. אתה כאילו גם מנגן בפסנתר, נכון? נכון. על מה עוד? על פסנתר. שאנחנו לא יודעים. לא, פסנתר זה הכלי. אני לא מוזיקאי גדול. אתה לא צריך להיות מוזיקאי גדול. תקשיב. מנגן בפסנתר, אני יודע לפרוט על גיטרה, אני יודע... אתה יודע לפרוט על מיתר. אוקיי, שנייה. מפה זה כאילו בעיות, בלגנים, סלש ראפ, סלש קול גאי, בנות, כאילו כזה... You're the bad boy that everyone wants. לא, האמת לא היה לי הרבה, אני הייתי זה מישהי להרבה מאוד זמן. כאילו הרבה מאוד זמן. כמו היום, כן? כן, היום... היום זה הרבה מאוד זמן. כמה? לא בא לי לטעות, אבל אזור ה-13. מרשים. 13. אני נפלתי ב10. זה רק עליך, אנחנו על 3 מצלמות. וואו. שהן רק עליך. לא הסתכלת שם לפני? אני חושב שלא. לא, הוא גם עכשיו לא אוהב אותך. לא, אני מנסה להבין למה. אז אתה יכול האמת אפילו לשים אותו בלי הזה. אני אשים אותו בלי הזה. לא? לא? יופי. אוקיי, יופי. נכון? כן, יופי. מרגש. אופלה. ואז יפסיק לזה. שמעת את הקליק הזה, נכון? כן, מאיפה זה? אני מת מבפנים. מאיפה זה יצא? מבפנים, ממש מבפנים. לא יודע באיזה חלק בבפנים, אבל זה יצא מבפנים. כן, זה מרשים. יש גיל שבו יכולות... גיל זה מתחיל לצאת? זה פשוט יוצא. זה הסקיל. זה... מה אתה יודע לעשות היום? אני יודע להוציא קנקים מבפנים, אחי. אין לי כוח, כואב לי כל כך. באמת. מה אני אגיד לך? אז איפה... בתוך כל הבלגן הזה, אני מנסה רגע להבין, שאוקיי, סבבה, אתה ראפר, אתה מגניב, אין בנות, אתה נאמן, הכל קול, אתה ליאור כבר 13 שנה, אבל אני רגע רוצה לסטות מהנושא, כי זה גם חלק מעניין ומאוד חשוב, ובטח גם עם הצעד המאוד פסיכי שהם עשו, ההורים שלך. ספר לי קצת. אני יודע. אוקיי, ההורים שלי... איך היה להם להגיע לארץ, כאילו? איך היה להם להגיע לארץ? איך היה להם להגיע לארץ? אתה יודע, הם חיו חיים במקום אחר, הם גדלים בו עם ילד. תקשיב, היה שם, כאילו, הם לא עזבו הם עזבו את. כאילו היה שם, התחיל להיות שם רע, התחיל להיות שם בחוץ, לא טוב. כאילו אתה כזה, אז פשוט הם היו חייבים להתחיל לחשוב על, כאילו, על אופציות טובות יותר וכל מיני כאלה דברים. ואז התחילו, שלחו איזה אבא שלי, היה לו כאילו אחות ואח, אז הם היו, אז כאילו שלח כזה את אחותו לארץ, להיות איזה חלוצה רגע לבדוק מה הולך וזה. לאט לאט כאילו גם אנחנו עברנו ועוד כמה מהמשפחה, ואז צד של אמא שלי, אנחנו כאילו יחסית כולכם פה.
כן, לגמרי. כאילו, אף אחד לא נשאר שם, ומי שנשאר שם כבר לא איתנו. וזה כזה ממש, אין שם כבר, כאילו, שוריות בכלל. אין למה להגיע. הייתי שם באיזה טיול שורשים, וזה, כאילו, טיול שורשים. לא, זה טיול שורשים. לא, הלכתי, עשינו על האש, ומשתה מאוד גדול עם חברים של אבא שלי. אוי, גדול. מוגזם, בנלצ'יק. זה איזה עיר ביחד בין עם... רוסיה ביחד עם ההורים שלך? ביחד עם אבא שלי. אתה ואבא שלך. כן. טסנו לשם. בקיצור, הם הגיעו לפה. בסך הכל התברגו יחסית נחמד. אמא שלי התחילה, היא עדיין בעולם ההתאמנות אמנותית. היא שופטת, היא מאמנת, היא... תספר רגע על אמא שלך, היא פאקינג מלכה, אחי. רגע תשוויץ, שנייה, אף אחד בשטנץ, אני לא חושב שהרבה בשטנץ מכירים. את אמא שלי? כן, נראה לי מגיע לה. אם בא לך. אמא שלי, לא, אין... בגדול, אמא שלי היא מאמנת, כאילו יש לה בית ספר לתנועה מחול, מאמנת התאמנות אמנותית ושופטת בינלאומית כזה בהתאמנות אמנותית. מלא גביעים יפים בבית. כן, אז גביעים וכל מיני דברים כאלה וזה. בוא נגיד אתה חיית קצת את העולם הזה או שכאילו... לגמרי, אני הייתי בשישי, שבת, בחגים וכל מיני דברים כאלה מתי שהיו תחרויות. אני הייתי במזכירות של כל התוצאות בלייב ומחשב. רגע, אבל אתה עשית גם התעמלות אומנותית? אי אפשר, אני לא אכלתי, בזמנו רק לאחרונה הכניסו גם גברים לתחום, לא, אין. לא, אבל היא לא רצתה ללמד אותה, כאילו אתה לא רצית ללמוד? אני רקדתי אצלה בתנועה ומחול. נייס. הייתי, כן, לגמרי, זה אולי גם איזה פרט. הנה, פרט שחשוב, אתה רואה, אנחנו מגיעים לזה, זה יפה. אני רקדתי מאז שאני ילד, כאילו, זה היה הבייביסיטר שלי, הייתי אצל אמא שלי בעבודה, ובתור ילד מאוד מאוד קטן וזה, וכאילו זה מה שהייתי עושה, יושב על שפגטים עם כל וואו. עם כולם וזה. עד היום, הפלקס הגדול ביותר של בוריס. עושה גשר. עושה גשר. בעמידה. ללא חימום. מי שלא מכיר את המשפט, מי שלא ראה את המעשה, מוזמן לגשת לבוריס ולחזות בזה במו עיניו. זה תמיד מגיע עם התערבות של כסף. תמיד. או מין. כן. הכל בסדר. אתה רוצה לדבר על אבא שלך או שאתה רוצה להמשיך על אמא? אני אשמח לדבר על אבא שלי. אז ככה, דבר ראשון היה, אבא שלי, הוא כבר לא איתנו, הוא נהרג בתאונת טיפוס הרים במונבלן. זה קרה לפני 2 וקצת, ב8/8. וזהו, עכשיו האמת, אני בן יחיד, אז זה כאילו, אני ואמא שלי מאוד מאוד עכשיו קרובים וזה, הם היו מבחינתי איזה מודל לחיקוי גם לזוג וגם הם עדיין. הם עדיין. גם לזוג וגם בכללי אבא שלי בתור איזה מקום לנתינה וכל מיני, כאילו פשוט להיות שם ולעשות וכאילו פחות... תספר גם פחות לדבר. מה הוא עושה? כאילו בסיפורים שאני מכיר וממה שאני יודע וממה שראיתי גם... בוא ספר לי אתה. אני אספר לך מנקודת המבט שלי, אני את אבא שלך הכרתי לצערי רק בחוויה של האובדן, אולי בעיקר בחוויה של האובדן. ואני זוכר שהדמות שניבטה אליי מבין האנשים הייתה של קודם כל אדם נורא עם פסון,
עם יכולת לסחוף, עם כזה בן אדם שכולם רצו להיות לידו וכולם נהנו להיות לידו. לא מהצד של כאילו מלחכי פנחה וכאלה אנשים שמנסים להתעלק, אלא כזה וואו, איזו קריזמה, וואו, איזה בן אדם, איזה איש. מצד שני, אני גם מכיר אותו מהסיפורים של שהמון בלן היה החלום שלו, ושל כאילו טיולים וטרקים והרבה, הוא גם היה חתיך, כאילו, ג'יזוס, וואו. תשמע, פיט, כאילו, בוא, אבא מרשים. אני חושב שדווקא זה לא עניין, כאילו אולי היה באזור של הפסון, כאילו באיזה מקום כזה שממש, כאילו היה דווקא כאילו מאוד, הוא מאוד הכיר אותו בזה. לא, גם מאחורי הקלעים, פחות כאילו לדבר עכשיו, או פחות כל מיני... לא, אני לא הרגשתי שכזה בווייב של כזה, הוא הזה, אלא בקטע של כאילו, הוא מגנט. הוא עושה, הוא מחבר, הוא זה, הוא כאילו מרים איזה... היה להם כאילו כזה במחלקה, הוא היה בעיריית אריאל, עבד שם פלוס מינוס מה שהגענו לאריאל, כאילו, בא לי לומר ב-92, אבל אולי זה מ-94, אבל לא משנה, זה האלה. הטווחים. אז ימי חמישי, הוא היה דואג שיהיה איזה ארוחה של כולם ביחד, וזה בקבוק על השולחן, וכאילו ארוחת צהריים, וכאילו תמיד דאג לחבר וזה, וכאילו זה מהדברים, כאילו הוא ידע לדבר זה משהו שלקחת ממנו, עם הגבוהים ועם הנמוכים, כאילו עם הנמוכים, עם כל... כן, הוא היה בן אדם לכולם. כן. זה כאילו הדיבור עליו, שהוא ממש ידע כאילו לדבר עם כולם. שזה כזה מדהים. תספר רגע על הטיפוס, איך זה, מה... תסתכל, הצטרפתי אליו לאלברוס, שזה ההר הכי גבוה באירופה שנמצא ברוסיה. בא לי לומר 5,642 הגובה שלו. וואי, לא בא לי לומר. בא לך, אתה יודע כי טיפסת, אתה מבין? כן. זה פרט שאתה כזה לא תשכח. ראיתי את המספר הזה הרבה, ואגב הוא משתנה פעם בכמה שנים. מה זאת אומרת? מודדים פעם בכמה שנים, זה יכול לזוז 2 מטר גובה כזה. מעניין, 2 מטר גובה, כאילו... יכול לזוז לפה לשם. למעלה למטה, כאילו, אין לזה כזה, איזה משמעות כרגע ל... אין איזה משהו, אולי אני אבדוק שנייה מקום שם. לא, אתה ממשיך לצלם. לא, זה לא צלם. זה לא צילם? לא. אז אולי תעשה בלי זה, אבל עזוב, נעשה את זה אחר כך, יש לנו הכל טוב. בקיצור הייתי איתו באלברוס, שזה באמת, לי הייתה חוויה, תקשיב, אני אגיד לך את האמת. רק את האמת. אני אגיד לך את האמת. זה משהו לעשות, כאילו, אתה יודע, בגיל מבוגר, כאילו, זה... כן, אסור, אתה חייב להיות סחי, אתה חייב להיות, כאילו, אתה יודע, והיינו שם הכי לסחי, אנחנו, כאילו, יום לפני העליות גבוהות וזה, אתה צריך לעלות, לרדת, כאילו, כל מיני דברים כאלה, יש איזה חוקים שצריך לשמור עליהם, אז אתה כאילו צריך לא לאתגר את עצמך. לא לשתות יותר מדי, נגיד. בדיוק. אז אנחנו... זה משהו שאתם לא יודעים לעשות. אז ערב לפני, כאילו, אתה יודע, אנחנו יושבים, אומרים כאילו, הוא אמר לא לאתגר, זה אומר, כאילו להתנהג כרגיל. שותים. ואז זה, יש כאבי ראש נוראים אחר כך, לא בבוקר למחרת בגלל האנגובר, אלא כאילו שילוב של כל הגובה, וכל הזה שמטפסים. וואו, קשוח מאוד. ואבא שלך עובר את זה כאילו בלי בעיה, או שכזה... הוא תמיד קצת סובל מכל מיני... היה סובל מכל מיני דברים, וזה כאילו פעם אחת היה לו איזה משהו בכתף כזה, שהפריע לו פתאום, או פעם אחת הוא לא הרגיש... לא זוכר, אבל כאילו תמיד היה איזה משהו קטן, אבל הוא תמיד כאילו עובר את זה כמו גבר, כאילו זה לא... נייס. זה... נייס. אני חשבתי שאני בקושי טוב, תקשיב. הוא היה מסתובב באריאל עם תיק, מה זה מסתובב באריאל? עושה
כזה הליכות של כל הגדר ההיקפית, וואו. עם תיק כזה של 20, בא לי לומר יותר קילו, אבל כאילו איזה 20 קילו, פשוט עם תיק של מלא אבנים. כאילו, אתה יודע, להתאמן, לקחת את זה ברצינות. וואו, אחי, בחור- זה מרשים ו- בצורה ותוך כדי- קיצונית, אחי. ותוך כדי שותה יותר ממני, ומתעורר יותר יותר מוקדם מוקדם ממני, ממך, והולך וכאילו- לישון יותר מאוחר. סתם, לא, לישון יותר מאוחר ממך, אבל לא הולך לישון. לא. לא. וואו, אחי, אני לא חושב וואו, זה מרשים מאוד. אני לא חושב שאני במחשבה, גם בצבא, גם בכאילו, אני למדתי מבחינה קדם צבאית, רגע, סייד נוט, וכאילו, אם הייתי צריך לחשוב על תקופה שבה הייתי מוכן להרים משהו, למען איזושהי מטרה, זה היה שם. וגם אז, לא חושב שאי פעם לקחתי 20 קילו על הגב ורצתי מבחירה, אלא אם כן זה מישהו שצרח עליי, שאני צריך לעשות את זה. אחי, אני לא, וואו. כן. זה משוגע. שני, אל תצריכי עליי לעשות את זה. מה אתה מרגיש רגע, אני רוצה לחזור לעניין הזה של, אוקיי, אתה מופרע, וההורים שלך בסך הכל לתפארת. לתפארת. סוג של, אבל הם מופרעים בשלהם, כאילו. הכל מוכל, הכל אחלה, אין קלאשים. יש, בטח שיש. ברור שיש, מה זאת אומרת? לא, הייתי, כאילו, גם עם ההורים שלי מאוד בעייתי, איימו עליי עם פנימיות. היה זה, כשכאילו הייתי חוזר שיכור לגמרי, כאילו מכל מיני הופלה. הופה, אני התחלתי לזוז וחשבתי שחרקה לי הברך. אני נשבע, אני תוך כדי, אני נשבע. סליחה, אני נותן מכות למיקרופון. אני תוך כדי, זזתי את הרגל ואני שומע את זה בתנועה. שזה נרגע, זה נראה טוב. זה ממש בתנועה. יש לנו פה מוניטור לשתי בנות שלי. לא דיברנו על אף אחד מהם. אנחנו נגיע אליהם, מה זאת אומרת? חכה. שתי בנות שלי. אתה רוצה להגיד את השם שלהם כבר? זרוק אותם. אריה וליבי. ויש לנו גם את אדם. כן, ב210 עוד מעט, וואו. אם הם עושים לך את מה שאתה עשית להורים שלך היום. וואו. אני חשבתי על זה מתי שנהייתי אבא. ג'יזוס. וואו, כאילו, או שאני צריך לנשום המון. אני סורי, אני לא חושב שיש רגעים שאפשר לנשום בהם, כן? יש רגעים שאתה רוצה להוריד סתירה לילד, כן? אין לי איך לתאר את זה. אתה לא צריך לעשות את זה, כן? תקשיב. לא... אבל כזה, זה... כן, תענה, סליחה. אני מאוד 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 מקווה שאני... לא יודע, שאני פשוט יודע להכיל את זה באיזושהי צורה. בסוף זה, כאילו... אתה מרגיש שעשית דברים שהם כל כך כאלה, שאתה כאילו, שאתה לא תדע איך להכיל את זה? לא, אני חושב שאם זה יהיה בדיוק כאלה דברים, אז אני יודע איך להכיל את זה, כי אני יודע מה אני הייתי צריך וזה. זה אף פעם לא כאלה, אבל ברור, אבל זה תמיד באיזה משהו וזה. באיזה אקסטרים אחר. כן, פשוט אני סומך על עצמי שאני אתמודד עם זה. אבל אתה תאכל את עצמך מבפנים. אתה כאילו תיתן לזה לקרות, אבל אתה תאכל את עצמך מבפנים. אני לא יודע. זה תמיד איזו מחשבה של כמה להתערב, לא יודע. כן. תשמע, זה דיון פילוסופי שאפשר להתווכח עליו ולדון בו, אבל לא... הם בטוח לא יהיו בדיוק כמוני. יהיה להם את השטויות שלהם. כן, אני חושב שזה בדיוק העניין. הם הופכים להיות פשוט האבולוציה שלך. כאילו, אני נגיד רואה את זה אצל אדם, שלי, שכזה, הוא האבולוציה שלי, הוא ממש, זה אותם השטיקים, זה אותם, בפול און, אני כזה במיינד פאק לגמרי. אני נגיד יודע להגיד לך בוודאות, שאם הילדים שלי יעשו את מה שאני עשיתי להורים שלי, אני אומר, זכיתי. אני הייתי חננה למות. אשכרה. למות.
וואי. אני הייתי בעייתי רק בדבר, מה, אני לא הייתי חננה. תספר לי רגע על זה. לא, רגע, זה לא מעניין עכשיו. למה? אני רק נתתי את זה כסייד נוט, מהסיבה הפשוטה, שכאילו, אני נגיד אומר, אם אדם בא ואומר לי שהוא גיי, אני שמח. כאילו זה כזה דברים אני מרגיש שאני יכול להכיל הכל, כי אני לא באמת חושב שעשיתי כזה משהו כל כך, לא יודע, ואז אתה מספר לי את הסיפורים שלך, ואני כזה אומר, אם אדם חוזר לשיכור באמצע הלילה, או גבי חוזרת לשיכורה באמצע הלילה, אני נועל אותם במרתף. זה לא שאלה. לא, תקשיב, סתם, זה לא... אם ככה, אז הייתי מאוד לא, בעייתי. לא. אם ככה, אז הייתי קיצון. אני בטוח, אתה מבין? אני כאילו, לא היה לי דבר כזה. לא היה לי... אני גם כל כך פחדתי מאבא שלי, כי לא היה לי יכולת עכשיו. אני לא מצליח לראות זה קורה. וואו. לא, אולי תל אביב, אולי זה שפשוט הייתי צריך לנסוע לתל אביב, הייתי צריך להיות איזה עצמאי וזה, אז כאילו זה נתן לי את היכולת כזה של... אתה הרגשת שזה היה יותר מנג'בל כשהיית, כאילו, שכזה... אתה הרגשת שזה התייצב באיזשהו שלב? או שכאילו... לא. אוקיי. לא, עד זה, תקשיב, הייתי, כאילו היה לי גיבוש לצוללות, לחובלים. אוקיי. יום לפני זה, כאילו, פירקתי אפסנט עם חברים. כאילו, אתה יודע, לא, כאילו, די רציתי ללכת. סבבה, שנייה רגע, זיוני מוח, זה אחלה, אבל בסוף אתה שראת כאילו, לא במקום קטן, או לא מועיל, או כאילו, כזה היית שיקור במשמרות שלך בגיל 20 וכזה, כי אתה יודע, לי בגולני אני מכיר אנשים שדופקים במפים בשירותים, כן? עזוב, לא. במפים בתקופה ההיא? הכי משהו שאתה פאקינג לא מאמין, היה איזה כמה ג'אנקיז קשים מאוד בפלוגה שלנו, אבל עזוב, זה לא... לא, זה אני פחדתי לעשן וויד בצבא, כאילו, לא ישנתי וויד בצבא. כן, הייתי... כן, היית. התחלתי בטייס, ואז עברתי לאיזו יחידה כזה במודיעין, של סיירי אוויר זה נקרא. זה השם, סיור אוויר, שלף, כזה. וזה היה לי שירות כאילו ממש אחלה, אחר כך נהייתי קצין, הכרתי את ליאור. ובכל הדבר הזה, עם ההורים, אתה עדיין לא. תסתכל, וואו, זה מסובך לומר, זה... בוא נגיד לא הייתה פתיחות אמיתית לאורך כל השנים האלה וזה, וכאילו כמעט עד סוף הצבא. לא יודע, כי זה משהו בתרבות, יש יראה מסוימת שאתה כאילו, אתה לא, אתה בדיסטיינס וזה, וכאילו... מכיר. כן, זה קיים בכל מיני תרבויות, בכל מיני סוגים, אז זה כאילו, זה כזה, זה גם, כאילו יש דברים שאתה בטוב, ויש דברים שלא מדברים עליהם. לא מדברים עליהם. איך אני שונא את הלא מדברים עליהם. וואי, אני עכשיו, הלוואי, כאילו, אדם, תספר לי הכל, תגיד לי פאקינג הכל. כן, כאילו, מה זה לא מדברים על זה? מה אכפת לך? כן. אני מבין הכל. ג'יזוס. אוקיי. אז יש איזשהו איזה. אבל אתה אומר שכזה לקראת סוף הצבא זה כבר... זה פשוט באיזשהו מקום, נגיד השתחררתי, בוא נגיד ככה, התגייסתי לטייס, אז הם היו מאוד שמחים, אז פתאום כאילו, וואלה. גאים, לא רק שמחים. כן, מה זה, ואז כאילו התחיל להיות כזה במה להתגאות, כי כל הזמן בבית ספר, מאז שהתקבלתי לבית ספר, לא היה פלוס מינוס במה להתגאות, כי הבית ספר טוב, אבל התקבלתי אליו בכיתה ז', ומאז אין לי תעודות טובות, כאילו אין לי זה. כן, אז כאילו הכל מאוד,
ואז פתאום צבא, וואי, יש במה להתגאות. אז כאילו קצת חזרנו למקום שהם לא היו צריכים. לא רצית להמשיך בצבא? כאילו זה תפקיד שאתה יכול להמשיך בו, לא? חשבתי על זה, או חשבתי לכל מיני ביטחון וכל מיני כזה, ואז אמרתי, אני לא רוצה להיות עצוב, אני רוצה להיות שמח. אתה חושב שזה בגלל, סתם, אני תוהה על האם היית ילד נורמטיבי בשבח מופת. שכזה, אתה יודע, חנון. או לא חנון, רגיל. אוקיי. סתם תל אביבי רגיל. החנון שם הוא רגיל. כן. ואז אתה כזה הולך לצבא, וכאילו, אז אתה נשאר בו, כי כזה, זה אחלה של דבר, ואתה לא, אתה מרגיש שהעבר שלך בעצם אמר לך, I know how much fun I can do, וכזה, מעניין מה שאתה אומר. I want back in, somebody put me back, כזה, וכאילו, ואתה כזה. מעניין מה שאתה אומר, אבל אני לא יודע אם זה דווקא זה כאילו זה בקטע של מה אני רוצה לעשות בחיים, כאילו רוב הזמן שלנו אנחנו עובדים. אז כאילו אמרתי, ובצבא אתה עובד בלהיות בצבא. ואתה עובד 24/7. כן. אתה כל הזמן חי את זה, זה נורא. אז כאילו, אז לא רציתי שזה מה שיהיה לי בורידים ביום יום, כאילו ממש זה, אמרתי... רצית לנקות את זה. אמרתי, או שאני רוצה כזה מחשבים, או שאני רוצה עיצוב, אז הלכתי לעיצוב, אז ההורים שלי היו מבסוטים רצח שיצאתי לקצונה, היו מבסוטים רצח כזה שהמשכתי לאיזה עוד תפקיד, ואז היה כזה... אתה בטוח? למה שלא? אולי יביאו לך לימודים? כזה... מכיר. לא צריך. ואז אבל לפחות התקבלתי ללימודים. עזבתי את הזה, התקבלתי ללימודים, ואז כאילו היה... ואז חתכת מהלימודים. ואז חתכתי אחרי שנה מהלימודים, ואז מה היה? זה היה אבל אתה יכול לחזור... בסמינר קיבוצים. לא, בסמינר קיבוצים. כן. למדתי בסמינר קיבוצים, תקשורת חזותית או עיצוב תעשייתי. משולב וזה, עשיתי שם שנה, ואז חתכת לדרך עצמאית. לעבוד. לעבוד. כן, באיזה חברה, עבדתי שם, עשיתי שם טירונות, מבחינתי, כזה נתתי שם בראש, ואני זוכר אבא שלי, בא איתי לרעיון, זה היה בתל אביב, ליד בית הכנסת הגדול, אוקיי. בהר סיני, אופלה. זה נראה ששתיהן כמות. בית הכנסת הגדול... אז רות, עם שתיהן כמות. מה זה? עם שתיהן כמות. קאט. לא, אז עכשיו אני יכול ללכת. אני משאיר את זה רגע פה. תשאיר את זה רגע. דווקא זה מצחיק. ובכן, מה שאתם לא יודעים זה שהשעה כרגע היא 1:30 בלילה. מה השעה? סליחה, 12:15. וואו. זה מסביר כמה אני עייף. ואנחנו אחרי 2 ג'וינטים. אני רעב מאוד. כן. A few moments later. אני גם סיפרתי למאזינים שלנו. גם סיפרתי למאזינים שלנו את השעה ואת הטיב. של המצב היום. כן, תודה רבה על זה. יפה מאוד. תמונתי את זה נהדר. זה שם מקליט או לא מקליט? נראה לך? לא עצרתי את זה, אבל נכון? כן, מקליט. יפה מאוד. אתה זוכר איפה עצרנו בכלל? כן. וואו, כל הכבוד. איך אתה? תקשיב, אני צריך, באמת, כן. לחיים. כן, אני מספר, ואז כשנקטע לי, אני אקטע לך.
אני מה זה עסוק בזה שלא סגרתי איזה משהו. ממש מבין מה אז אתה אומר. ליאור לאט לאט למדה לעשות את זה. לך? למדה, כן, לענות לצורך. יפה מאוד. איך זה בא לידי ביטוי? שאני מספר לה משהו ואז היא קוטעת אותי, ואז היא אומרת, אני אזכיר לך אחר כך, מסיימת, מזכירה לי אחר כך, אני ממשיך. היא באמת יודעת לעשות את זה, אתה יודע, זה די מדהים. אני לא חושב קולט הרבה דברים. אגב, בצבא אתה מכיר את ליאור. מי זו ליאור? זאת עם המטווחים. זאת עם המטווחים. בבקשה, ספר רגע. לספר את שם עצרנו אגב. מה זה? שם עצרנו. שם עצרנו, כן. ליאור. אז בפעם הראשונה שבעצם היא שמורה אצלי בתור ליאור הזאת עם המטווחים בטלפון. עד היום. נכון. ובפעם הראשונה שקיבלתי את הטלפון שלה, זה ממנה, במטווחים של... היינו באותה יחידה גדולה, ויצאנו לעשות מטווחים. זה ג'ובניקים שעושים מטווחים, זה הקטע. זה הקטע שלנו. כן, והיינו כאילו, היינו הקצינים, והיא פשוט הייתה חלק מהקצינים שקשורים למטווחים עצמם, באותו הרגע, סתם, כן. לא... לא בכללי, בכללי היא עושה דברים יפים. בכללי היא עשתה דברים עם לוויינים. וואלה. כן. אוקיי, מעניין. מעניין. וזהו, ואז הקצה את מי שהיא דבורה. הקצה את מי שהיא דבורה, נכון? כן, כן. ככה אומרים. כן, כן. הקצת דבורה. את מישהי. מישהי נעקצה על ידי דבורה. מישהי נקצה על ידי דבורה. או. יפה. ונסענו שם למשהו של החולים, כדי לבדוק כי זו פעם ראשונה שעוקצת אותה דבורה, והייתה בלחץ, ושלא תהיה אלרגית, ואז היא תמות, אז כאילו נסענו. אבל איך ליאור ואתה? אתה, אני נסעתי... אתה וליאור. אני וליאור. נסעתם? לא, אני נסעתי עם הבחורה הזו שנעקצה, וליאור הייתה אחת מהמטווחים, אז שאלתי, מה המספר שלך? אז היא נתנה לי. וזהו, ואז לא קרה כלום, דיברתי איתה איזה פעם אחת בטלפון. זה תקופה של וואטסאפ כזה, או שכזה שיחות טלפון? בא לי לומר כן, אבל כאילו זה הוואטסאפ ההתחלתי כזה, אין קבוצות, אין כלום. לא, כן, בסדר, זה לא... משהו כזה נראה לי. כן. איך אתם בכלל מגיעים כאילו לדבר, אז מה הקשר? יגיע אחרי איזה כמה חודשים טובים, יגיע אלינו למדור. המדור, היינו רביעיית קצינים בתוך חדר, קצין בכל פינה, חדר מרובע. ואנחנו היינו באלכסון. נייס. ו... ולאט לאט הבינה שיש פה בעצם קסם. לאט לאט נהיינו ידידים טובים. היינו ידידים טובים, נסענו לראש הנקרה ביחד בתור ידידים טובים. וואי, אני זוכר את הסיפור הזה, אמא, תקשיב, זה כאילו, לא הייתם ידידים, אחי, אתה חייב להפסיק לקרוא לזה ידידים. אחי, לא הייתם ידידים, יצאתם, פשוט לא רציתם להזדהן, סליחה. היינו ידידים טובים. אחי, לא הייתם ידידים טובים, איזה ידיד טוב תקשיב. אנחנו נשאל כל אחד בשטנץ. אחר כך בקרוב איזה מה אתה רוצה לשאול? אם זה נחשב ידיד. קדימה. אחי, לא הייתם ידידים. אני יוצא לאכול איתה גלידה. היו לי באותה תקופה המון ידידות. המון ידידות. די, אחי. היית פלייר. רגע. לא הייתי פלייר, הייתי עם המון ידידות, שחלקן עד היום. זה פשוט, זה קונספט שכאילו גברים לא מצליחים מהזה, כאילו שאשכרה יהיה לך ידידות. מלא ידידות. ספציפית עם ליאור? לא יודע. רגע. ליאור הכירה אותך בתקופה שאתה גם ראפר קול? או שכזה? היא לא ידעה כלום. כאילו הפסקת לא, היה לה עם זה מושג. אני הייתי... מהצבא, הפסקת. לפני הצבא הייתי הולך אנחנו צריכים להפסיק לאכול. מה זה? אנחנו צריכים להפסיק לאכול. כן, זה לא טוב? ישמעו כל ביס בהקלטה. בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. סתם, נראה...
אוקיי. יש AI. כאילו הפסקת עם המוזיקה, ראפ, כאלה, הפסקתי פלוס בלגנים. כן. ליאור לא הכירה את הראפ בקטע של... אולי היא הכירה, וזה לא הסתרתי, לא שום דבר, זה פשוט לא היה חלק מהחיים הראית שלי. לה? כאילו כשרק כזה התחלתם לצאת, וכזה הייתם באווירה של כזה, אני אראה לך מה אני. כי אני נגיד הייתי מוציא גיטרות. כן, לא. אני בחיים לא הייתי מאלה שזה, אני לשני בשביל לכבוש אותה באים עושים איזה ורס, זה. לא, שולח מוזיק, עזוב מי שולח מוזיקה. מה, אני כשהכרתי את שני, זה הדבר הראשון שעשיתי, זה הפלקס הראשון שלי, בתקופה שלא היה איך לשלוח מוזיקה. הייתי מוציא גיטר. אבל אתה, כאילו, יש לך מה להראות. אני הייתי ראפר עד כיתה י"ב. נו, לא אתה יודע, כזה. הנושאים משתנים וזה, אני לא אראה עכשיו 10 שנים אחר כך לליאור. סייד נוט, אתה כזה... רוצה לחזור למוזיקה? אתה כזה... מה? רוצה לחזור כזה? בא לך כזה? להראות לי אני ליאור רוצה לחזור לכתוב. שאתה יודע. אני רוצה לחזור לכתוב ולהקליט. אבל מה מונע בעדך? סתם, אבל זה לא אומר שאני משפחה. רוצה... זמן. כן. אני צריך עוד זמן, אני חושב. עוד זמן ביום. כן. או שעוד זמן יעבור, ואז יתפנה לי זמן. ואז זה יתייצב. כן. בסדר, זה תקופה כזאת, אבל זה טוב שנשארת התשוקה, כזה להבה קטנה וזה, בא לי וזה, בוער לי. אבל לא, כבר לא ילדים. מתי תתקלט? Thanksgiving. די. כן. יש הפצעת בכורה? כאילו... לא, למה בכורה? זה כל פעם בכורה. כן, נכון. אז יש בכורה. מופע פריצה, סליחה. מופע פצירה. מופע פצירה. אני מגיע למופע פצירה. יש לי... מתי אתה דוקר? אני אגיד לך מה. יש לי מלא אופציות, ואני לא מצליח למצוא זמן להתאמן על אף אחת מהן. אין להתאמן, אתה מגיע ליבר, כשהוא מפציע. הליבר? יאללה, הליבר. כן. מגיע. אין לך ברירה. אני שמתי אימוג'י, מתי שרותי שאלה... אני יודע, אני גם שמתי אימוג'י. אני גם מגיע לטנקסגיבינג. זה לא היה אמור לקרות. אני ראיתי היום. כן. איזה כיף. כן, מאוד מרגש. מה רציתי לשאול? זהו, נגמרו לי המים, אז איבדתי רגע את חוט המחשבה. אבל... אני יכול להביא לך מים, אתה ממש... לא. נורא יפה פה. אני יכול להבין למה האדם שלי לא רצה לחזור הביתה. הוא כזה, ממש כזה, בכה והתעקש, הוא חייב להישאר כאן. הוא לא מבין למה הוא לא יכול להישאר לישון כאן. האמת שגם לי בא קצת לישון כאן עכשיו. וואו, זה היה מדהים. אז רגע. ליאור. אחרי כמה זמן יחד אתם מתחתנים? אני אגב, עשיתי לך את השיר חתונה, ומעולם לא פגשתי אותך. לפני השיר חתונה. לפני, כאילו, גם אחרי השיר חתונה לא פגשתי, כאילו. פגשתי אותך וואי אחר כך, איזה שנתיים, נראה לי. נראה לי אני מנסה לספור, אבל אין לי מושג, אני גרוע בזה. כי כל פעם אנחנו כאילו, אוקיי, באיזה שנה הכרנו, ואז אנחנו מדברים על, סתם אני זורק 2014, אולי זה לא 2014, אולי זה 2012, או לא משנה, נגיד, ואז אני כל הזמן שוכח, מה זה היה... אתה לא זוכר מתי התחלת ללמוד? לא, אני צריך כל הזמן לחפש את זה בזה, אני גרוע בשנים. אתה לא זוכר מתי סיימת? בית ספר? לא, תקשיב. לא, בית ספר אני יודע. אוקיי, רגע, אוקיי, פוס משחק יפה, בית ספר טוב. 2009. מעולה, יאללה, קח 3 שנים קדימה. אבל זה לא בדיוק 3 שנים קדימה. טוב, הבנתי, 3 שנים קדימה זה 2012. את ליאור אולי הכרתי ב-2013 או 2014. בדיוק, כי אתה קצין, כנראה ש-2014. ב-2014, 2013 אולי, הסוף של 2013, דצמבר.
דצמבר בבקשה. 2013. בבקשה, אתה רואה איך הגעת? תראה איך אני עברת. אגב, תראה איך עברת, תראה יש איזה סיכוי שאני יופי. טועה. לא, יש אין סיכוי סיכוי שאני שאתה טועה. טועה. אין סיכוי שאתה טועה, היית כל כך חד עכשיו. לא, אין סיכוי. הנה, אתה רואה, אתה סתם עכשיו מפקפק בעצמך. זה סתם כי זה נראה לך פתאום זה פשוט... אז אנחנו זה פשוט- חגגנו עכשיו 12 שנה. בבקשה. וואו. וואו. והתחתנו לפני... אני מרגיש שמגיע. כן? באמת. אתם גם, אתה יודע, בוריס, בסוף לא משנה איך תהפוך את זה, אתם הזוג. שאתם קונטרסט כל כך גדול אחד לשני. ויית, אתם כאילו... אני מקנא בכם. כן, יודעים מה... משתדלים, כל אחד לתת את המקום, כל אחד זה. זה מדהים. אני גם הבנתי איך ליאור עובדת איתך. זה כזה, איתך צריך להיות ברור. ברור. אתה יודע שניסיתי את זה במדבר? איתי? כן, והצלחתי להכניס אותך לאוהל, לישון. וואלה. כן, זה היה בפער אחד הדברים זה סיטואציות אחרות לגמרי. הרגשתי אם גאה. אני שותה הרבה, אז זה לא קשור איך תדבר איתי, זה פשוט לא עובד. זה היה, אני תפסתי אז אותך, שם אני לא הייתי זה, אני שם הייתי עייף מאוד. אני תפסתי אותך שנייה לפני שאתה נכנסת לאיזשהו כזה זון שינה, ממש רק נשכבת, ובמקום כזה לגשת אליך וכזה להגיד לך, בוריס, אתה לא רוצה אולי לבוא לזה כזה, בוריס תעבור. בוריס מיטה, בוריס אוהל, ואתה כזה, אוקיי אוהל, בסדר, והלכת. ככה כנראה הם מבינים. זה היה מדהים מבחינתי. רק ככה הם מבינים. רק ככה הם לא, מבינים. באמת, זה... תחשוב על זה. זה יפה מאוד, אני אוהב את זה. זה היה מרגש מאוד. אני מקווה קיצור, מה שרציתי להגיד זה שזה מדהים בעיניי, הזוגיות ביניכם זה באמת כאילו משהו להשתוקק אליו, וזה קסום לראות את זה. מצד שני, גם השוני זה כזה, בכלל זה עוד יותר, והפתיחות והיכולת. באמת, כיף גדול. לכל מי שלא מכיר את ליאור לעומק, חבל. תתביישו לכם. סחית ממש, תתביישו לכם. בחורה טובה, אבל סחית. היא סחית, אבל אנחנו אוהבים אותה. הכי טובה. הכי טובה שיש, באמת, הכי טובה הכי שיש. סחית והכי טובה. והכי כאילו פאקינג הביאה תאומות, אחי. וואו. פאקינג הביאה תאומות. וואו. וכזה, בסדר. כן, זה אשכרה, כן, תאומות גדולות, תאומות טובות, בשלות. ככה אומרים. בשלות. כן, זה המחמאות שאומרים. בריאות, הם כזה כמו פרי, עסיסי כזה ובשל. כן, הן מגובשות, בנות כמה הן היום? ברורות. 8 חודשים. וואי, נשבע שזה מה שרציתי להגיד, 10. הייתי צריך פשוט לומר. הייתי צריך לומר. עכשיו אי אפשר להאמין. אני לא אאמין. כן, לא הייתי צריך להגיד את זה. יפי. נתמודד עם זה. עכשיו, אז אתם מתחתנים כמה זמן אמרת אחרי בערך? כזה אתם ביחד? עוד פעם מכניס אותי למספרים, 2013 אמרנו. לא, עזוב שנה. כזה 2, 3 אחרי שאתם ביחד או כזה? אז 21 נראה לי התחתנו. 7 שנים אחרי שהכרתם. 8. 8 שנים אחרי שהכרתם התחתנו. תשמע, אתה סחבת? איך אתה מרגיש עם זה היום? מרגיש שיש מחיר שאתה משלם? שמה, שהתחתנתי אחרי כל שסחבת. כך הרבה זמן? כן. היה כאילו, כשהבאת נגיד את הטבעת, וכזה, לא הבאתי מעולם טבעת. אוקיי, נספר. איך יצאת לנישואים, בוריס? אם יצאת. אז לא יצאתי לנישואים. אז מה עשיתם? קיבלנו החלטה שמתחתנים. זה... אין לי למי לפנות כזה שיחלוק איתי את התסכול של... תסביר לי, אני לא מצליח, מה זאת אומרת מקבלים... רגע, שנייה רגע, סתום. כולנו מקבלים החלטה להתחתן, נכון? ביחד. ביחד, כן, אבל בסוף אתה יודע שזה אקט שאתה עושה, שאתה כזה אומר, שכזה, היא אומרת, כן, מה, אנחנו מוכנים לחיות ביחד, וואי, הייתי רוצה להתחתן איתך, כן, הם מכירים, אתה הוריד, תסתכל. יש שלבים. מה, ישבתם, כאילו, פתחתם טבלת אקסל ואמרתם, תראה, the good and the bads, or this and that. ליאור ידע אם היא יוצאת. אני, כאילו, ממש, אני התנגדתי למלא דברים, כאילו, אני איזה מתנגד, מורד כזה, זה הקטע.
קודם כל לא. כן, קודם כל לא. לא עושים ככה. למה? כי כולם עושים ככה, ואני לא רואה שום סיבה לעשות כמו שכולם עושים. מקבל. זה כאילו, זה. מקבל. ואז מתי שאנחנו מתחילים כאילו לחשוב בזה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, כאילו, אני אמרתי, אני לא, כאילו, אני לא רוצה תודה. אני לא קונה טבעת עם יהלום וזה, או יורד וכאילו לא, כאילו, אני מבין את הרומנטיקה של זה. אוקיי. אתה לא תיישם אותה. אבל זה סתם תעשייה. גם, שנייה רגע, שנייה. תעשייה של יהלום. די כבר, הנה עוד פעם. לא, שנייה רגע, עזוב אותי, זה אין לי במוח. עזוב את התעשייה של היום למשל. יורד על הברכיים? כן. אמרו את זה לפניך בהרבה יותר חוכמה וגם לפניי. תהיה גבר, תשפיל את עצמך. זה לא הקטע של הרדת על הברכיים, אבל. אני לא חושב שזה הקטע של הרדת על הברכיים, אני יודע שזה הקטע של הלימורות. זה הקטע של כאילו... אז למה לא עשית את זה בצורה אחרת? אמרתי, כולם רוצים... אוקיי, שנייה רגע, עזוב, אני חוזר לזה. איך, מה הייתה יושבים ההחלטה? בראש פינה בצימר. דיברנו נראה לי על חתונה של חבר ש... אם לא יודעת, זה מה שהיה. אולי אני מתבלבל שוב בתאריכים. אבל זה בסדר, יכול לשרוד. חתונה של חבר בסיאטל, שאמרנו, וואי, היה כאילו, היה טוב, היה נחמד, כאילו, היה גם מסיבה כזה. לא... כן, כי זה לא רגיל מלצרים. אוקיי. פילה. כאילו, היה ממש כיף. אוקיי. ואז, כן, התנגדתי, ידע שהתנגדתי לחתונה אפילו, וכל מיני כאלה. לאירוע. היא אמרה, מה, אז אולי נתחתן? כזה, או משהו כזה. קצור, ליאור הציע לך כזה. לא. כן. לא, אין לך ברירה. אני גרמתי לה. אני חושב שאתה לא... תראה, הקריאת סיטואציות שלך, אנחנו כבר מודעים לזה שהיא בעייתית. ידידים, פה היא לא מציעה לך, אז אתם מחליטים ביחד. איך היא הציעה לך? בוא נתחתן, זה כאילו, זה להציע. בקטע חיובי. אפשר להציע, והיינו... היא, שוב, היא אמרה את מה שאתה רצית להגיד. מורידה אותך לקרקע. נכון, מה שאמרת לפני כן. לא, אבל ליאור מורידה אותי לקרקע. באמת זה היה איזו החלטה כזה, אם אמרת האמת, היה איזו החלטה משותפת של כאילו כזה, שכאילו נפל לנו האסימון, למה צריך לעשות את החתונה הזאת, או למה נכון שתהיה את החתונה, כי אמרנו כאילו, אולי הסכימה איתי, אולי פשוט לא היה לה נעים כבר להתחיל להתווכח איתי וזה, אבל אנחנו לא צריכים את הדבר הזה, בואי פשוט נעשה ילדים, כאילו מה... כן. חתונה. ואז היינו בחתונה של חבר שלי בסיאטל. ואז גם אתה הרגשת את זה של כאילו, וואי, מגניב לי לעשות כזה? אם היא לא הייתה אומרת, יש סיכוי שלא הייתי, אבל זה סתם כי כבר התבצרתי באיזה עמדה, כנראה וזה. כי כבר החלטנו שלא עושים, החלטנו אבל שלא עושים, עכשיו משנים הכל, רק בגלל שבאמת אנחנו רואים שיש לזה פוטנציאל טוב. בדיעבד מתחרט. בדיעבד? מתחרט עליה. לא. אוקיי. רציתי לוודא. על החתונה שלי? לא, כן. וואי, הייתה חתונה, וואו. זה נורא עצוב לי שאני לא הייתי בחתונה. זה היה ממש מדכא. היית חלק. הייתי חלק, כן, אבל אני... גם ההיכרות שלי איתך, אתה יודע, תוך כדי השיחה שלנו, אני מכיר אותך יחסי לחבר מאוד קרוב אליי. ויש עדיין הרבה דברים שהם כזה מפתיעים אותי בשיחה, כמו למשל משהו שרציתי רגע לשאול עליו, אתה לומד כאילו פאקינג תורה, או... באמת שזה יפה לומר לומד תורה. אתה לומד תורה. כי זה באמת, זה התורה, כן. קבלה, ויותר נכון בעל הסולם, אבל אם כבר זה. עושה את זה. יש... תסביר, מאיפה הגעת לזה פתאום? וואו. זה חדש? מעניין את זה. כשהתפטרתי מהמקום שהלכתי עם אבא שלי לרעיון העבודה, לחברה הזאת שכזה נותנת שירותי ייצור וזה, כשהתפטרתי משם, אז הייתי נפגש עם סבסטיאן פעם בשבוע, קבוע, יושבים, נראה לי או יום שני או יום שלישי, לא זוכר אם זה היה עם הספרים או לא עם הספרים, אבל...
כאילו יום החופשי שלי, אז אמרתי, אוקיי, סבסטיאן מגיע אליי, קבוע, ואנחנו יושבים על קליפ. אישנו מלא. כל פעם שהוא הגיע, והוא סיפר לי כל הזמן, הוא היה בתקופה מאוד כזה של הקבלה וכל מיני דברים כאלה, אז הוא סיפר לי כאילו על כל מיני שיעורים שהוא עבר וזה, וכאילו, היה מעניין. אוקיי. היה ממש מעניין. ואז התחילו לקרות כל מיני דברים בעולם וזה, כאילו ממש אפילו כאילו לפני כל האסונות המוגזמים האלה שהגיעו אלינו, אבל כאילו אדם נולד, והיה לי את הדילמה המוגזמת הזאת של הברית מילה. אתה כמובן מתנגד. אני כמובן מתנגד. כי אתה... כי מה זה, שמישהו יבוא ויסביר לי. אם אף אחד לא מגיע ומסביר לי, לא עושה. למה מי אתם? כזה, מי אתם שתגידו לי, בלי ככה, מה, אם מישהו היה אומר לך, תחתוך? נו. פשוט חותך? אז היה. חתוך של עוד שניים. לא עניין של הזיה, אני מאמין בזה בקונטקסט התרבותי. ברור, אבל מה זה מאמין? אני מאמין, אני בוחר לעשות את זה בגלל הקונטקסט התרבותי. ברור לי שבתרבות יש טקסים. חלק מהטקסים הם פגנים. אני לא חושב שלהשתחוות לצלב... אבל זה לא זה. שנייה רגע, שנייה. אני לא חושב שנזירים שנמנעים ממין, זה פחות גרוע מלבוא ולהוריד לעצמך חתיכת עור שאתה יודע, גם רפואית או אסתטית, אין בה כדי לפגום. אני מסכים שזה לא צריך להיות העשייה של, לא יודע, כל מיני חרדים, או עזוב חרדים, אנשים שהם לא באמת מתעסקים ברפואה שצריכים לעשות את זה. אני מסכים שזה צריך להיות יותר רופאים, שאורולוגים יעשו את זה. אני איתך, אני בעד זה, אבל תרבותית, אחי, אני בטוח שברוסיה יש וייבים מאוד קשים של כאילו סגפנות ונוקשות שהיא פוגמת לא פחות. ואני חושב שבסופו של יום, אם תרבותית אני רוצה לשייך את עצמי לזרם מסוים ולחיים מסוימים, אני מוכן לקחת את המחיר הזה גם במחיר של הילדים שלי, שאסתטית שלהם יראה יותר יהודי. לא, זה לא נכון בינינו. הוא יראה יותר יהודי. ולא יהיה בו משהו שיבוא ויגיד שכאילו, אתה יודע, כזה, המונסטר. כאילו זה לא, זה לא להוריד דגדגן לנשים, אחי. יש דברים תרבותית, הנה. בוא נלך. זה סוג של כן, אבל זה להוריד, עזוב את הזה, אני עכשיו חוזר רגע אחורה אני כן, סליחה, הכנסת אותי לא, סתם איזה, כי אני חוזר נגיד אתה לא מבין שהדוס שבי התעורר תוך שנייה, אחי? קמתי? למה בסוף קיבלתי את ההחלטה כן לעשות? כן, למה? בגלל השיעור. התקשרתי לסבסטיאן. אני אומר לו, בוא, אם אני עושה, אז לפחות שאני אעשה עם משמעות. כאילו, אתה שם בשיעורים שלך, זרוק לי איזה, כאילו, בוא, לך תבדוק. למה עושים? מה זה חר הזה? למה אני צריך לבוא ולעשות? אם אני עושה, אז אני אעשה כמו שצריך. לא בכאילו ולא זה. מכבד. סבבה. חוזר אליך סבסטיאן? חוזר אליי, והוא אומר לי, זה... בגדול, אז כאילו, אני עכשיו מבין כמה כזה כל המשפטים האלה ממש מרגישים לי... כאילו, אני מבין אותם בצורה אחרת, כי כל פעם בקבלה הזה וזה, אתה יכול לומר את אותו משפט, וכל פעם באיזה מצב תודעתי אתה מבין אותו בצורה אחרת לגמרי. מבין לגמרי. כאילו, אתה... כן, מכיר את זה. אז הוא אמר לי שזה בעצם האפקט הראשון של לפגוע ברצון שלך לקבל, כי זה האזור שאתה ממנו כאילו מקבל את העונג והכל.
וזה באמת, כאילו, האלמנט הזה, הוא נותן לך כאילו איזה כרטיס, אני אחר כך איזה כרטיס כניסה למעבר למה האחר, שלא עשה את זה, יכול. אז אני אמרתי, אני לא פוגע לסיכוי של הילד שלי, של הכרטיס כניסה שלו לזה, גדול. עושה. יפה. אז צריך גם לומר את הברכה תוך כדי, הרי בברכה יש, וואו, יש כל כך הרבה, זה שיט של גם גימטריה, וגם כל מילה היא נפתחת לכל מיני כיוונים, וכאילו למה המילה הזאת ולא המילה הזאת. אז היות וזה, וצריך לומר את זה גם יחסית בקול. כן. אז מלמלתי קצת, כן. כן. אני חייב להגיד שגם בתור דוס שמכיר ויודע, עדיין היה לי מאוד קשה להגיד את הדברים האלה, וגם אני חושב שזה מעמד בכללי, גם מה שאני בעד ברית מילה והכל, מעמד שאני לא חושב, אני לא חושב שיש בו מין היגיון, הוא נורא אגרסיבי בעיניי, כלפי האמא בעיקר. כלפי האמא? זה עקדת יצחק. זה שם את הילד שלך. לא, אבל... כך, תעשה לו. כן, אבל זה לא... שהסנדק יחזיק. מה זה הסנדק? מה זה השטויות האלה? סנדק, מה זה... זה סתם זכות, אבל כאילו, עזוב, זה לא העניין. נשמע כמו מאפיה. לא, זה באווירה דווקא נעימה, כאילו, תחשוב על זה, אתה נותן את הכבוד למישהו שעושים עליו את הטקס, זה כזה, it's a thing, לא? אתה לא מרגיש שזה כזה? אני הייתי סנדק פעם אחת. זה היה אחד מהדברים הכי ווירד, אבל הכי גם כאילו, וואו, שכזה, לא מאמין איזה זכות הייתה לי, שכאילו פאקינג הייתי עם זה, אין לי כמעט קשר אליו היום, אבל כן. זה עצוב נורא, נדב ברנשטיין, אם אי פעם זה הגיע לך איכשהו. אני אשמח לחזור לדבר איתה. אני יכול לשלוח הודעה. אני אשלח לו הודעה. כן, עדיף, לא? למה לא? תשמע, בסוף עשיתם את הברית. הכל קרה בזכות התורה. ליאור, אגב, הייתה תמיד בעד, כן? כאילו לא היה לה שאלה לגבי אם לעשות או לא. היא לא הרגישה שזו פגיעה, שזה כזה זה, כאילו... לא, התחלתי, כאילו, איך זה? התחלתי לערער אותה כאילו בהכל. שזה בסדר, כאילו אני באזור של לשאול שאלות וזה, כאילו הכל טוב. אז כשלא יודעים את התשובה, אז פתאום זה מערער. רגע. למה? מה הקטע? אז התחילה להתערער על לא מעט דברים וזה. אבל יש לה איזשהו קו משלה שהיא אומרת, זה מה שאני שומרת, זה המערכת יחסים שלי, ולא יודעת. כן. יש את המשפט אני עושה קליקים איתם, כן? שום דבר לא, מעולה. לא פעיל לי בצורה נכונה. של כזה, תמים תהיה עם השם אלוהיך, של כזה, עושים, מין כזה, זו, התרבות שלי היא כזו, אני מקבלת אותה, שנים ככה, יאללה, אני איתה, כזה. בבקשה, תספר לי, מהו המוטו של בוריס? המוטו של בוריס. המוטו בושי. אתה יכול לתת אותו, אני מנסה להבין מה זה האוכל הזאת. אני מנסה למצוא את המוטו. זה המאנץ' הכי ווירד. אתה יודע מה הכי ווירד? זה מאנץ' שהוא סלרי ומיונז כזה. סלרי והיולי כלשהו. אמריקאים. סלרי לא. כן. אחי, תקשיב. אני לא מגל לאמריקאים. אני אוהב את רותי מאוד, כן, אבל אני לא... אמריקאים ואוכל זה לא... עושים דברים מוזרים. אני מטגן
מלפפון חמוץ. מי עושה את זה? לא נעים לי. רק מהסיפורים. אני מנסה למצוא את המוטו הזה, אבל כאילו בא לי לומר תגזים. זה... אני מרגיש שזה מוטו מאוד, מאוד אתה. כן? כן. תגזים. תגזים. כן. אני אוהב את זה, כשבאים אליי מקבל. עם איזה שאלה או משהו כזה. שני דברים שאתה הכי מתחרט עליהם. וואו. זריז, תשובות מהירות. לא מתחרט על כלום. יפה מאוד. וואו. ושאלה אחרונה לסיום. מהו הדבר שאף אחד בשטנץ לא יודע עליך, ושהוא חי אצלך ביום-יום? דבר רגיל. מהו השטנץ הקטן שלך, שאף אחד מאיתנו לא יודע, או שרק מעטים מאיתנו יודעים? אתה נוהג על 200 כשאף אחד לא יודע. אתה מגניב מסטיקים בכיס. אתה מחטט באף רוב היום. מהו השטנץ שלך שאנחנו לא יודעים? וואו. לא, זה רק דברים כאילו גדולים שנראה לי כבר פתחנו. מה, אני פתוח לגמרי. כולם יודעים עליי הכל. אין לך תיק קטן שכזה ליאור אומרת לך די תפסיק אותו ואף אחד מאיתנו כזה לא... תיק או, אני עושה ככה עם הזקן. עושה ככה. ואז לפעמים כשמשהו לא בזה, אז אני תולש ומוציא. ואני נגמל מזה. איזה שטנץ מעולה. נגמל מזה לגמרי. זה השטנץ שלך. אם אתה רואה אותי אגב וזה, תעיר לי. להעיר לך? כן, תעיר לי. בסדר גמור. אני אזכור את זה. באמת. ובכן, רצינו להגיד לכם תודה על עוד פרק נפלא בדריפ טיפות, דיפ טיפות. Deep teapot. באנר, וואי, דיפ יש כאן טיפות. מרוץ למעלה. Deep teapot.